יוש, טוב, אז עכשיו אני מקליטה את הפעם הראשונה את הקול שלי. אז עכשיו אני הולכת לישון, ואני אעדכן אתכם מחר בבוקר, כי אני צריכה גם להטעין את הטלפון שלי. ויש לי, חברים, יש לי 4%, אז אני לא יכולה לדבר, אז אני אעדכן אתכם מחר בבוקר. אז ביוש. חברים, ביוש, כי יש לי 4%. ביי. או 3, לא יודעת, ביי. שתדעו, יש לי רק להגיד לכם משהו אחרון, שתדעו, אני ממש מעריכה שיש לי 14 מנויים, ואני מקווה שאנחנו נעלה לי מתישהו לכמה אלף, בעזרת השם, בעתיד. אני רוצה ממש לעלות עכשיו ל-20 מנויים. בואו נעשה כזה עסק שאנחנו עולים 200 ל-20 מנויים. יאללה. בואו נצליח, יאללה. ביוש. עכשיו זה באמת ביוש, כי אני צריכה להטעין את הטלפון, כי יש לי כמה אחוז, ואני צריכה גם לזרק עם החברה שלי. ביי.